יש לי את הכבוד ואת העונג להזמין את שרון פלג נשר, חברה אהובה מאוד, אחות מומחית באונקולוגיה, מדריכה ומטפלת מינית, מנהלת מרפאת מילה במרכז רפואי תל אביב, מנכ"לית ומנהלת שותפה של מרכז רותם, בין שאר תאריה שלא ארחיב. הרצאה של שרון, הגבר כמכלול, התמודדות עם בעיה בתפקוד המיני של הגבר בראייה רב מערכתית. שרון אהובה. טוב, הגיע תורי, אני רק אומר קצת מנהלה, שאנחנו גם בדיליי, אז אנחנו נצא ברבע שעה 20 דקות יותר מאוחר להפסקה, ובהפסקה יש כיבוד. אז ככה, ואם כבר אני מזכירה את הכיבוד, אז אני אומר שהכיבוד הוא של בית קפה בשם ג'וחה, הוא נקרא על שם ולזכר רב סרן יוחאי ג'וחה, קלנגל, מ"פ בחטיבת גבעתי, שנפל ב-2015 בהר דוב, וברגע שהציעו לנו שאולי הכיבוד לכנס יהיה לזכרו של, אז לא הייתה בו בכלל שאלה. המעז מנצח, יוחאי האמין לאורך כל דרכו הצבאית והמשפחתית ללכת בדרך החסד והאמת. זה התבטא אצלו על ידי עזרה לכל הזקוק לכך, וכך גם בקפה ג'וחה מעודדים מכל הלב את הערכים האלו. אז אנחנו נתכבד אחר כך במנעמים שלהם. אני חושבת שמשהו כמו 20 שנה הייתי יועצת מינית, מטפלת מינית, ורק ב-2018 כשנסעתי להשתלמות הבנתי עד כמה אני לא מבינה את מיניות הגבר, ומאז אני נושאת את הדגל, לומדת, חוקרת ומתעדכנת בכל מה שקשור בזה, ואני אביא לכם היום קומץ של מידע למקום הזה. אני אתחיל בשיר של צ'רניחובסקי מ-1892, שכתב ההר והגיא, הים והנהר, כל מקום ומקום, כל ארץ וארץ, נוף מולדתם ולבני האדם, וחותמם על פניהם חקוק. האדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו, רק התבנית בלבד נוף מולדתו. חומרי גבו, דמו, נשמתו ורוחו, כשם שמראה פניו הם צלם הוריו. אני לא ארחיב, אבל זה, אני אוהבת שירה, אני אוהבת את השיר הזה, הוא איזושהי תמצית של המצגת כאן. כשאנחנו מדברים על בעיות בתפקוד המיני של הגבר, אנחנו מסתכלים על החלוקה הקלאסית של מאסטר וג'ונסון, בעיות של חשק, בעיות של עוררות ושל זקפה, הקשיים ברורים לנו, פערים בחשק, ירידה, היעדר של חשק מיני בכלל, לפעמים גם היפרסקסואליזם, בעיות עוררות וזקפה, כמו אין עונות, אירקטל דיספנקשן, היעדר זקפה או זקפה חלשה שלא מספיקה לחדירה, חרדת ביצוע שמשפיעה על הזקפה, בעיות אורגזמה כמו שפיכה מוקדמת, שפיכה מעוכבת, אנאורגזמיה או דיסאורגזמיה, שזה מושג שהוא ידוע הרבה מאוד שנים, אבל זה מסוג הדברים שלא מדברים אצל גבר, כמו כאבים ביחסי מין של הגבר. הפרעות בתפקוד מיני אצל גברים משקפות לעתים קרובות מצוקה רגשית ובין אישית, ובעודי קוראת וכותבת את המשפט הזה למצגת, מתפרסם מאמר יוצא מן הכלל של קבוצה שהתארגנה במדריד לפני שנה, באפריל לפני שנה, מה שנקרא 200 אנשים מכל העולם, גם דוקטור לוריה הייתה, מיכל הייתה מוזמנת לקבוצה הזאת, בעצם להגדיר מחדש את הבעיות בתפקוד מיני, או לעדכן אותם מהניסיון וממחקרים שהתפרסמו. ובמאמר הזה הם מביאים נתונים שאני חייבת לומר שאני התרגשתי כשקראתי אותם. כי מה הם בעצם הראו? הם הראו שבמחקר אפידמיולוגי רחב בכמה מדינות באירופה, על גברים בני 40 עד 79, מצאו ש8% מהגברים דיווחו כי הם אף פעם לא חושבים על סקס. 20% דיווחו שהם חושבים על סקס פחות מפעם בשבוע. זה שובר לנו קצת סטיגמות. ראו ששכיחות המחשבות על מין תלויה בגיל. בגיל צעיר רק 1% אף פעם לא חושבים על סקס, וזה עדיין המון 1% מהגברים. בקבוצת הגיל המבוגרת יותר 20% מדווחים על היעדר מחשבות מיניות.
כשניסו להבין את השינוי בשכיחות של החשיבה על מין אצל גברים, אז ראו למשל אצל האוכלוסייה הצעירה ש1% מהצעירים לא חושבים על סקס, זה לא היה בקורלציה עם רמות טסטוסטרון נמוכות. זאת אומרת, לא ניתן היה להאשים את זה בבעיות הורמונליות. ראו שיש יותר סיבות רגשיות להיעדר המחשבות. ראו גם שמצב בריאותי לא השפיע. זאת אומרת, בין אם הם היו חולים, מחלות אורגניות, סכרת, יתר לחץ דם, הדברים האלה, לא אלה הדברים שהשפיעו אצל גברים על החשיבה המינית. אוקיי? וראו שבמדינות נוספות, סך הכל הנתונים חוזרים על עצמם, וזה בהחלט משהו, איזושהי תובנה מרגשת וחדשנית. בכל חודש נכנסים עשרות גברים למרכז רותם, שהם מתמודדים למעשה עם פינל-צנטריק, ג'ניטו-צנטריק, סמן-צנטריק או פלו-צנטריק. למעשה המוקד העיקרי שלהם, בתפיסה שלהם את המיניות של עצמה והמיניות הזוגית, זה הפין עצמו, זה עברי המין שלו, שלה, זה ההתעסקות עם הזרע, עם הכמות, עם הריח, עם הגועל ממנו או לא, עם איכות הזרע, או עם הפין עצמו כסמל לכוח. למעשה העיסוק בזה גורם הרבה פעמים ללחץ על הגבריות ועל התפקוד המיני, כשמזניחים למעשה ממדים אחרים רגשיים וזוגיים. זה מאוד מצמצם את התפיסה המינית לפיזיולוגיה עצמה, פחות נותן מקום לאינטימיות, פחות נותן מקום לגבריות או מאיים על הגבריות עם ספירת הזרע לא תקינה, עם הכיוון של זכיית הזרעים הוא לא תקין וכהנה וכהנה. מאמר חשוב ומשמעותי של פדרו נוברה, פסיכולוג פורטוגזי, שמי שלומד אצלי בקורס יודע שאני ברגשות מעורבים אם להציג את המאמר שלו, אחרי שהוא היה יושב ראש איגוד ולא טרח לגנות את ה-7 באוקטובר. ועדיין הממצאים של המאמר הם חשובים. בעצם הוא בדק איזה עמדות או ערכים שאנשים מביאים, שגברים מביאים, יש להם פוטנציאל לפתח דיספונקציה מינית. והוא מצא למעשה 6 עמדות או תמות מרכזיות. אחד זה אמונת המאצ'ו, גבר אמיתי תמיד מוכן ליחסי מין. אנחנו נשמע את האמירה הזאת גם בהמשך ההרצאה. עליו לספק כל אישה, לשמור על זקפה מלאה. תפיסה הזו יוצרת לחץ ביצועי חזק, או כוח מיני נשי והצורך בשליטה. בכלל, שמין או עיסוק במין, יש בזה הרבה מאוד שליטה. להיות שולט זה להיות גברי. אם גבר נכנע לתשוקות של האישה, היא עשויה לשלוט בו. ותפיסה שהעוצמה המינית של אנשים היא מסוכנת. אז תדמיינו לעצמכם מה מרגיש גבר שמחזיק מצד אחד בעמדות האלה, ומצד שני יש לו שפיכה מהירה ומעוכבת, עד כמה זה מאתגר אותו מבחינה גברית. שמרנות מינית, דגש יחסי מין רק במסגרת הנישואים, או חדירה בלבד, כמה אנחנו הרבה פעמים שומעים את המושג הזה, לא באמת מין, או לא מלא, או לא מתפקדים מבחינה מינית. בלי חדירה זה גם נחשב, אנחנו שומעים את זה כל יום בקליניקה. מה עוד הוא מצא? למשל, שאמונות לגבי הסיפוק של האישה, חדירה וזקפה נתפסות כחובה הכרחית, כישלון בזקפה זה כישלון אישי בגבריות, זה פוגע בגבריות שלי וזה שומעים כל יום, כל היום, וגם איזושהי עמדה מגבילה. יש כאלה שחושבים שפנטזיות מיניות, מין אוראלי, מין אנאלי, נחשבים לפסולים או מזיקים. אני פוגשת את זה יחסית הרבה בקליניקה, כי אני עובדת עם אנשים עם מחלות כרוניות. יש לא מעט אנשים שחושבים, למשל, שסרטן הפרוסטטה זה סוג של עונש. באמת אני שומעת את זה בשכיחות מאוד מאוד גדולה. ותפיסת יחסי מין ככוח פוגעני. יש גם גברים שמחזיקים במקום הזה, שהם מרגישים שהם מפעילים כוח, או שהם כופים את עצמם, או שיש להם פחד מלכפות את עצמם על האישה, ואז זה מאוד מאוד מחליש אותם.
נדבר בשלוש שיקופיות טיפה על אחת מהתיאוריות, כמובן שיש רבות, אבל על תיאוריית ההתקשרות של בולבי, כי יש שם התייחסות ממש ספציפית לדיספונקציות מיניות. אז תיאוריית ההתקשרות למעשה מתמקדת בחשיבותם של יחסים ראשונים בילדות, להתפתחות נכונה ובריאה של אישיות. סגנונות ההתקשרות העיקריים מתוארים כבטוחים או לא בטוחים, בהתבסס על יחסי ילד מטפל, חיוביים או שליליים. למעשה יש קשר בין דפוס התקשרות לקשיי זקפה. אצל גברים מבעיות בתפקוד המיני, דפוס יחסי הימנעות תורם לשמירה על קשיי זקפה וחרדת ביצוע. למעשה, כשאנחנו מבינים את הדבר הזה, אז אנחנו מבינים שיש פה איזשהו סימפטום שקשה להיפרד ממנו, והשאלה המתבקשת בקליניקה הרבה פעמים, מה יקרה כשלא יהיה? מה יקרה כשמחר תגיע אפייה לחדר השינה, ולא תהיה בעיה של זקפה? איך יראו חיי המין שלך, שלכם? התקשרות בטוחה וביטחון הם בסיסיים לתפקוד מיני בריא אצל גברים. כמובן שיש משמעות גם לקשיים נרכשים, אם זה מאז ומעולם, או שזה כתגובה לאיזשהו אירוע, ותלוי בסיטואציה. לא ניכנס לכל המודל, אבל כשיש דפוס התקשרות בטוח, הוא למעשה מהווה איזשהו גורם ממתן. אלה הזוגות שיגיעו הרבה פעמים לטיפול כזוג, כשיש בעיה בזקפה. כי האישה לעתים או בן או בת הזוג הם גורם ממתן, הם מרגיעים. זאת אומרת, יש שם משהו שהוא מאפשר, יש שם אמון ויש שם איזושהי חוויה של איזושהי שותפות, ואולי הם אלה שלא יגיעו בכלל לטיפול מיני. אז דיברנו טיפה על אישיות, ממש ככה רק נגיעה. לפני 5 שנים התפרסם ספר יוצא מן הכלל של ברני מקארטני ואמילי מקארטני בשנת 2021, שלמעשה מדבר על מיניות הגבר העכשווית, הבת זמננו, מה שנקרא. וכשהם מרכזים שם את הסיבות המרכזיות לבעיות בתפקוד המיני, הם מדברים קצת כמו שפדרו נוברה מצא על מודל הגבריות המסורתי, על בעיות רפואיות ותרופות. אנחנו יודעים על פערים בין בני זוג שיכולים לגרום הרבה פעמים לפגיעות ופגיעה באינטימיות. הם מדברים על דימוי גוף ירוד, רק השבוע אני חושבת, עם המטפלים של מי שקיבלו את הטיפולים האלה, הם יודעים כמה גברים עם פינל דיסמורפיק דיסאורדר, כמה הם סובלים. דרך אגב, גברים שיש להם איזושהי מחשבה, או דימוי גוף ירוד בנוגע לתפיסה שלהם, את הפין של עצמם. רק אנקדוטה, אני אומר ש85% מהגברים מרגישים שהאיבר מין שלהם יותר קטן מהממוצע. זאת אומרת, בחוויה שלהם יותר קטן מהממוצע, או שהם היו רוצים שהוא יהיה גדול יותר. בעוד שרוב הגברים, איבר המין שלהם הוא ממוצע. כי זה הממוצע, אוקיי? אז יש הרבה פעמים איזושהי חוויה גם של בושה, חרדה ולחץ ביצועי, הטרמינולוגיה עדיין הצלחתי, השגתי, נכשלתי, כישלון בשפיכה, הגעתי לשיא. כל הטרמינולוגיה הזאת היא טרמינולוגיה מאוד תחרותית, היא לא משאירה הרבה מקום לאינטימיות, להנאה, אין שם חופש, אין מרחב. היסטוריה של טראומה, כתבנו את זה במאמר שלנו על המיניות במלחמה, נחשפנו להרבה מאוד חומר, ספרות מקצועית בנושא. אנחנו עוד רחוקים מאוד מאוד שגברים ירגישו בטוח ביכולת שלהם לשתף בטראומה מינית. יש עכשיו מאמרים, לפחות 2, שמראים שהיום, נכון ל-24-25, יש יותר גברים שנפגעים מהטרדה מינית או פגיעות מיניות מנשים. המיטו עשתה המון. אחד הדברים זה שהיא בעצם אפשרה לדייק את הגבולות של מה פחות או יותר, מה מותר ומה אסור, מה לגיטימי ומה לא במקומות עבודה, בין בני אדם, במערכות, במסגרות, מה שהיה מאוד חצוי. אנחנו יודעים איך היה בצבא לפני 20-30 שנה, איך היה בהרבה מאוד מערכות, מקומות עבודה היררכיים. אז המיטו עשתה טוב מצד אחד, מצד שני, מה שקורה זה שהגברים הם כאילו מחוץ
למהפכה הזאת של המיטו, ויש הרבה גברים שכן חווים הערות סקסיסטיות. רק קוריוז, אני לא זוכרת באיזושהי תוכנית טלוויזיה בפריים טיים, עולה בחור צעיר בן 20, כולו חיל ורעדה לקראת ההופעה, אני לא זוכרת מה הוא היה אמור להציג על הבמה, יושבת שם המנחה ואומרת, וואו, איזה סקסי אתה. עכשיו, אני באותו רגע נחנקתי, וזה עבר, זה עבר, ואני גם אומר לכם, זה לא הופיע בשום רשת חברתית, אף אחד לא העיר, לא היה על זה טוקבקים, ואני שאלתי את עצמי אם באותה תוכנית, המנחה היה אומר למישהי שעולה לשיר על הבמה, וואו, איזה סקסית את, אם זה היה עובר על סדר היום. או שקרוב בוודאי למחרת הוא כבר לא היה בתוכנית. אז טראומה אצל גברים היא מורכבת, לא נדבר עליה היום. וכמובן, הרגלי אוננות, אנחנו יודעים שיש דפוסים אידיוסינקרטיים, אנשים בוחרים לגעת בעצמם בכל מיני דרכים, לא תמיד זה מקדם את היכולת שלהם להיות וליהנות אחר כך מאינטראקציה מינית זוגית, שחלק מהסיפור זה שזה מושפע הרבה פעמים מהמדיה. אנחנו יודעים גם שהמיניות בהקשר משפחתי ובין דורי, אנחנו יודעים שיש איזשהם תסריטים, נרטיב, מיני משפחתי, העברה בין דורית של בושה ושל שתיקה, תפיסה מינית כאשמה או כחובה, זה משהו שמצופה ממך בתור גבר, ומודלים של אינטימיות או היעדר מודלים שמגיעים מהבית, וזה דובר גם בבוקר. אז על זה הכי קל לי לדבר, על הפיזיולוגיה של מערכת המין הגברית, ואנחנו יודעים שבצורה מאוד מאוד פשטנית, מאוד בסיסית, מי שאחראית עליה זה מערכת העצבים האוטונומית, שיש לה חלקים של מרגיעים, פרסימפתטיים ומעוררים סימפתטיים, והם מעוררים ומרגיעים ומרגיעים, הם אחראים על תפקודים כאלו ואחרים. בגדול, גבר ברמה הפיזיולוגית בשביל שהוא יתפקד, הוא צריך מערכת עצבים תקינה, מערכת הורמונלית תקינה, הוא צריך שיהיה לו טסטוסטרון, בשביל חשק צריך הרבה טסטוסטרון, בשביל זקפה צריך קצת פחות טסטוסטרון, אבל עדיין בגבולות הנורמה. צריך שזרימת הדם תהיה תקינה, וצריך שתהיה אינטגרציה בין הדברים האלה. אבל לא רק בגוף, מסתבר שגם בנפש. ועל זה כתבו בנקרופט וג'נסן את המודל, The Dual Control Model, שלמעשה, כמו שיש לנו בגוף, את המערכת שמעוררת ומדכאת, ככה יש לנו גם בנפש. ואם אנחנו מסתכלים על איזה אלמנטים יכולים להיות מעוררים, למשל, רגישות לגירויים מיניים, ויזואליים, ריח, צלילים, קולות, מגע, זה כמו דוושת גז במכונית, שמישהו שם גז, יש איזשהו גירוי וזה מדליק, וכמובן גם פנטזיות, ובאותה מידה יש גם את המערכת המעכבת, שהם כמו בלמים, מישהו שלוחץ כל הזמן על הבלם, כל הזמן, יורד בירידה לאט בבלימה. אז אלה הם הגורמים המעכבים. ולמה זה כל כך משמעותי להסתכל על התנהגות לצורך העניין? דרך אגב, המחקר הזה שלהם והמאמר הזה, המקור שלו נכתב על גברים. אחר כך הרחיבו את זה לכלל האוכלוסייה, מה שנקרא. אבל בתפיסה שלהם היה בעצם להבין את ההתנהגות של גברים. והמחשבה היא של לתת לזוג להדליק נרות, לקנות שמן ניסוי, לעשות סט פוקוס, שאנחנו לא, אנחנו מוסיפים אלמנטים מעוררים לאקט המיני, ואנחנו לא מתעכבים על הדברים שמעכבים את היכולת להיות בעוררות מינית, אנחנו כנראה לעולם לא נצליח להתקדם. ובאמת יש זוג כזה, שהיא אומרת, שמתי נרות ודאגתי ולבשתי את הקומביניזון והכל, והוא לא. אבל הוא לא כי הוא מרגיש מנוצל, והוא מרגיש שמערכת היחסים שלהם היא לא הדדית, והוא מרגיש שבתור המפרנס העיקרי יש עליו הרבה מאוד עול, ואז הוא מגיע הביתה, והיא רוצה שהוא גם יעזור עם הילדים ועם הבית, ועם הכל, וכשהוא נכנס בסוף לחדר השינה והוא רואה את הנרות, זה לא עושה לו את זה. למה? כי יש שם חלקים מעכבים, מבחינה רגשית, מאוד מאוד מכבידים. אז
כמו שאמרתי, וכמו שאנחנו מבינים למעשה, מחקרים מראים שהגבר שמחזיק בעמדות וערכים שמרניים, יש לו סיכוי גדול יותר לחוות קשיים בתפקוד המיני. ובעצם המודל הזה, המודל הדואלי, הוא מסביר איך מערכת העכבות המינית יכולה להתגבר על מערכת העוררות. זאת אומרת, תחושת הניצול, תחושת הקיפוח, תחושה שלא רואים אותי, תחושה שלא מכבדים אותי, יכולה להתגבר על כל החלקים המעוררים, גם אם הכל תקין, הטסטוסטרון תקין, מערכת העצבים תקינה, כלי דם תקינים, אבל יש שם חלקים מעכבים מאוד מאוד משמעותיים. אז אם אנחנו מסתכלים ככה על דיספונקציות ספציפיות, למשל חרדת ביצוע, אנחנו מבינים שיש פה בעצם עכבה גבוהה. מה העכבה הגבוהה בעצם? זה איזשהו פחד מכישלון, נכון? שיש חרדת ביצוע, יש פחד מאוד מאוד גדול להיכשל, לפעמים גם זה בא לידי ביטוי בשפיכה מהירה, גם שם יש פחד מאוד גדול להיכשל, ואז הטיפול יהיה בעצם הפחתה של העכבה, לא רק בהגברת העוררות. התנהגות מסוכנת, אנחנו פחות רואים את זה ביום יום, לי יוצא לפגוש הרבה צעירים עם התנהגות מסוכנת, בעיקר בגלל שאני עובדת עם אנשים שמתמודדים עם מחלות כרוניות, בעיקר בגלל שאני עובדת עם חולי סרטן, ואז יש בעצם את כל הקונוטציה הזאת ששום דבר כבר לא מפחיד אותי, אז בהחלט אני יכולה לראות שיש עוררות גבוהה במיוחד, ועכבה מאוד נמוכה, זאת אומרת אין משהו שם לא מבוסת, ביכולת להכניס זה מסוכן, אני יכולה לדבק במחלות, אני יכולה לגרום לעצמי ליותר כאב, זה יכול להזיק לי, השם שלי יכול להיפגע, זאת אומרת אין משהו שיווסת את הדברים, והכי גרוע זה כשאנחנו, או הכי מורכב, לא גרוע, מורכב, זה שיש בעצם שונות בין אישית. בין שני היכולת, קצת הזכרתי את זה, היכולת לשנות את או להתמודד עם כאלה שיש להם עודף עכבה או עוררות נמוכה, היא על ידי טכניקות שונות, חשיפה הדרגתית למצבים מיניים, להפחית רגישות לחרדת ביצוע, עבודה על הפחתת גורמי לחץ חיצוניים, זה כשיש עודף עכבה, וכשיש עוררות נמוכה, אז בעצם העצמת הגירוי, מיינדפולנס לעתים, טכניקות לחיזוק המודעות לגירויים מיניים, וכן הלאה. אני טוענת שצריך שניים לטנגו, וזה לא רק אני, זאת איזושהי אמירה, ואני חושבת שמתוך כך נולדה גם השקפת העולם הטיפולית שלנו, גם במרכז, וכאן נולד המקום לתוכנית לטיפול זוגי ומיני, כי בעצם אנחנו בשביל להבין או להתמודד עם קושי בתפקוד המיני, הרבה פעמים כשאדם חי בזוגיות, אנחנו נרצה להבין באיזה מערכת הוא חי, עם מי הוא חי, עם מי הוא בחר להיות, וזה גם משהו שנאמר באופן מאוד מאוד ברור וקבוע בחדר הטיפולים, בתפיסת העולם שלי ולא רק שלי, שהיא בעצם מבוססת על העקרונות של הגישות האלה, זה שאין אשם וסובלת, יש שניים שמתמודדים עם איזשהו קושי. אוקיי? וזה נאמר כבר באינטק, וכשאתה מציג את התפיסת עולם הזאת לאנשים, אתה ממש יכול לראות בפיזיות שלהם את הרווחה, את המבטים שהם מגניבים אחד כלפי השני, את הקלות הזאת שפתאום אין אחריות של מישהו להרס של הדבר הזה, יכול להיות שיש סימפטום שהוא יתפתח כתגובה למצבים כאלו ואחרים, כמו שמיכל הזכירה, הביצה והתרנגולת, אבל בהחלט יכול להיות שאותם בני אדם היו במערכות יחסים אחרות עם אנשים אחרים, זה לא היה שם, לא אצל כולם אנחנו נדע. לפעמים אנחנו נדע, לפעמים הם יגידו לנו זה לא היה, זה קרה פה, זה התחיל פה, זה בעקבות, זה רק איתה, איך זה יכול להיות, ואנחנו נגלה את זה. אבל יכול להיות שבמערכות יחסים אחרות יהיו להם קשיים אחרים, אבל כאן זה כזה. אז למעשה כשאנחנו מדברים על הגישה המערכתית, וזה גם נאמר הבוקר, אנחנו עוברים מהגישה האינדיבידואלית של הגבר הוא לא הבעיה, אלא הוא חלק ממערכת זוגית דינמית, שבה שני בני הזוג משפיעים אחד על השני. התפקוד המיני מושפע מתפקידים, מציפיות וגם מתקשורת זוגית. הצגתם את זה גם הבוקר.
לא רק מפיזיולוגיה, ובעצם נדרש עיבוד רגשי לצד התייחסות לתפקוד המיני עצמו. סנארץ' תיאר את זה כסוג של מעגלים, והוא בעצם אמר שיש איזושהי חוויה של כישלון מיני, שמוביל לתחושה של בושה ושל אשמה, שגורמת להימנעות ממגע מיני, שמוביל לניתוק רגשי בין בני זוג. והמעגלים האלה מתקיימים ומתקיימים, ועד שאנחנו לא נעצור או נבין את הדבר הזה, קרוב לוודאי הם ישמרו את עצמם. מבחינת מרחק רגשי, אחד הדברים המדהימים, 5 דקות, כן. אחד הדברים המדהימים זה שהמרחק הרגשי בין בני הזוג גורם לירידה בתשוקה, או למשל לקושי בזקפה, והניתוק הרגשי יוצר חומה שמקשה על התפקוד המיני, בניגוד לתפיסה האוטונומית של הגבר. הרי כל כך הרבה פעמים אנחנו שומעים בקליניקה, הוא תמיד בא לו. אם זה היה תלוי בו, זה היה כל יום. אז לא. גבר עייף, נעלב, מוטרד, כואב לו, הוא לא אוטומטי, הוא לא אוטונומי, וכשיש עול רגשי, גם לא יכול להיות שלא יבוא. וזה משהו שצריך להיאמר ולתת לו, לנרמל אותו ולתת לו מקום, כי יש גברים שלא מרשים לעצמם להתבונן למקום הזה ולהודות שגם להם לא תמיד בא, כי הם מחזיקים מאוד מאוד בתפקיד הגברי שצריך להיות שם. ויש את פרדוקס הביצוע, שגם אותו אני פוגשת כמעט על בסיס יומי, שאומרים לי הבחורים הצעירים, אבל איך זה יכול להיות? איתה אני רוצה להקים בית, היא הכי שווה, אני הכי נמשך אליה, הכי באה לי, כל השאר פחות התגרו אותי, פחות היו מעניינות, איתה זה הכי, איך יכול להיות שדווקא איתה לא עומד לי? וזאת התשובה, בדיוק, כי דווקא בגלל שהיא יקרה וחשובה ומשמעותית, ואני צריך להוכיח את עצמי, בדיוק זה המקום שבו אני מתקשה. וזה הפרדוקס, וכאן צריך להיות בעצם איזשהו עיבוד רגשי. אני ארוץ על השיקופיות הבאות. אני אומר שמה שקורה הרבה פעמים בין בני זוג, זה שאנחנו רואים שלגבר, התפיסה של הגבר, יש לו תפיסה של כישלון וחוסר ערך, אבל זה הרבה פעמים גם מעלה אצל האישה את תחושת הדחייה, הפגיעה בדימוי העצמי, וגם אם היא יודעת שזה לא באמת בגללה, עדיין קיים הספק שאולי הוא לא נמשך אליי, אולי אני לא מספיק טובה במיטה. ואז האישה או בן הזוג מתחילים לפתח איזושהי התנהגות לפעמים מרצה, שניהם בעצם, אם זה הוא בגלל הניסיון, אנחנו הרבה פעמים נראה את הגברים האלה מתנחמדים, או מאוד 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 משקיעים, לא כי הם רוצים, כי הם עובדים בזה, הם עובדים להיות ראויים לה, והיא עם העלבון שלה של אולי לא אטרקטיבי. אז ממש בכמה מילים על הפתרונות, כי זה בטח עוד ידובר, אלישע בוודאי עוד ירחיב על זה. המשמעות הקלינית זה הטיפול לא רק בסימפטום, אלא בהקשר, אני לא ארחיב, זה נאמר, הפרדה בין ערך הגבריות להצלחה מינית, מה עוד עושה אותך גבר, במה עוד הוא גברי בעינייך, זה דברים שצריכים להישאל ולהיאמר, עבודה זוגית על שיח אינטימי וביטחון רגשי, ושינוי ההקשר, לא רק הפונקציה, אלא כל מה שמסביב. זה גם נאמר, בעיות בתפקוד מיני עם רק התסמין, זה יכול להיות שוב מבחינה פיזיולוגית שהכל יעבוד, אבל מתחת יש משהו עמוק יותר, וזה יכול להיות בגלל הסגנון התקשרות, וזה יכול להיות בגלל העברה בין דורית של תסריט מיני קלוקל, ועוד סיבות כאלה או אחרות, וההתערבות בקושי המיני מחייבת עיבוד של התסמינים והחסמים האלה, העמוקים שמלווים אותו, כי אחרת זה פלסטר, ולפעמים זה פלסטר שנכנסים איתו למקלחת, והוא נופל אחרי 30 שניות. אני לא ארחיב אני טיפה אתעכב, אקח עוד 2 דקות. עופרי בזוגיות חדשה חצי שנה, בין 28, כל פעם שמתחילים מגע מיני, הוא שופך תוך פחות מדקה, הוא מתבייש, נמנע, מרגיש פגום. נטע אומרת שהיא נהנית מקרבה, אבל מתוסכלת מזה שאין מספיק זמן למשחק. תחושת היעדר שליטה בשפיכה, חרדת ביצוע שמחמירה את הבעיה, חוסר איזון בין צרכי בני הזוג. הטיפול קודם כל לנרמל,
20% מהגברים יש להם בעיות בשפיכה מהירה מכל מיני סיבות, נרגענו. אחר כך הבנת ההקשר, איזה עמדות, איזה ניסיון קודם, איזה ערכים, מה היה, האם אני אדם חרדתי, כמה אמון יש לי בבני אדם, שיח זוגי פתוח, מה היא אוהבת, מה סגנון ההתקשרות שלה. שלומית הציגה את זה קודם. להרחיב את החוויה, לתרגל שליטה, אחרי שכמובן שללנו את כל הגורמים הפיזיולוגיים שיכולים לגרום לבעיות בתפקוד המיני. המיניות היא לא מבחן ביצוע, היא חוויה של נוכחות קשובה ומשותפת. ואנחנו נסיים בהתערבויות ממוקדות בגבר, זה יכול להיות קבוצות, קשה לעשות קבוצה של גברים, אני מייחלת ליום שנצליח. שיח על פגיעות גברית מול דימויים תרבותיים של חזק, פתיחת מרחב לשיח על הקושי להיות פגיע ולהודות בחולשה כגבר, עידוד ביטוי רגשי וגופני, לא רק קוגניטיבי, הבנת מקור הלחץ, וכמובן שימוש בטכניקות. אני אסיים שמיניות גברית היא תוצר של מערכות רבות, צריך להימנע מפתולוגיזציה של קשיים מיניים, הבנת התפקוד המיני בהקשר בין אישי, שילוב כלים זוגיים, גישה מכבדת, אמפתית ולא פתולוגית, טיפול מוצלח משלב גוף, רגש, נפש, כי גברים אינם פשוטים. תודה.